הביטחון יבוא והוא מגייס היום כספים כדי להזרים את זה לחמאס בעזה. זה בדיוק המצב. אני כל הזמן טוען, בואו נלך לכיוון אחר, בואו נלך לכיוון הקמת האי הבינלאומי, בואו נוריד מעל עצמנו את האחריות, בואו נאפשר שם גם בנייה ופיתוח כלכלי. זה לא פרס לחמאס, זה פרס למדינת ישראל. למרטין לותר קינג היה חלום, וגם לישראל כץ יש חלום, הוא רוצה אי מול חופי עזה. עכשיו, אני לא אגיד לך שהרעיון הזה, מי לא רוצה אי מול חופי עזה. אני רק מקווה שהרכבת הקלה בתל אביב היא יותר ריאלית מהאי, כי אם זה באותו סיכויי התאחרות, מצבנו רע. יכול להיות שהיא תגיע הרכבת, או שהיא תגיע לאריתריה, כמו שאומרים החברים שלך. זה לא בלתי ריאלי, והאי הזה גם יכול מאוד להיות שהוא פתרון שיכול להביא שלום ומזור לאזור. אבל בעצם מה ישראל כץ אומר? כשהוא אומר ליברמן מגייס כספים עבור החמאס או לשיקום, לא משנה, whatever, המשך המשפט, בעצם כוונתו, ליברמן לא תומך לי באי, וזה הכי מבאס אותי אז בעולם. אז ליברמן אומר לו, זליגר, לא מוכן להתייחס לאנשים לא רציניים שמנסים לעשות כותרות ורושם. יש בעזה מצב כלכלי מאוד לא פשוט, אבל אין שום משבר הומניטרי. פה לדעתי הוא קצת יש לו מחלוק של אנשי הצבא. אני תומך מאוד מאוד קטן באיבט ליברמן כשר ביטחון, גם פה בתוכנית, אבל מה שישראל כץ אמר היום זה באמת חציית לא קו אדום, זה נהר אדום. בעצם מה אומר? שר ביטחון משתף פעולה עם הטרור, כאילו אין פה מילה אחרת, יותר... אבל צריך אחרי שאמרנו את כל מה שאמרנו על ישראל כץ, יש איזה משהו מוזר. בשבועיים האחרונים, עשריים האחרונים, פתאום איזה קמפיין כזה, שרשויות המערכת הביטחון, פתאום משום מקום, שעזה לקראת משבר אדיר, לקראת... עכשיו, תקשיב, קמפיינים לא קוראים סתם, זה לא ביום אחד קרה המשבר הזה. רגע, רגע. מישהו מתכנן, סליחה, מישהו מתכנן, לחץ סיוע. ואני מעניין אותי לדעת מי מתכנן את זה, למה הוא מתכנן את זה, למה זה הגיע. בוא נעשה צדק עם מערכת הביטחון, כי כולנו שומעים את הערכות. הטענות שעזה לפני משבר הומניטרי, וחייבים לייצר שם איזה סוג של שקט לפני שזה הכל מתפוצץ. אז ומכאן גם אני לא מאמין לטענות. אתה לא מאמין, קלמן, אתה מאמין שהמערכת מודאגת או שהמערכת ממציאה? עזוב את המערכת, אני מודאג. אתה מודאג. כן, כי שר המודיעין אומר ששר הביטחון מסייע לחמאס. שר הביטחון אומר ששר המודיעין הוא איש לא רציני. אם שניהם אנשים רציניים וצודקים, זה מדהים. זה פעם ראשונה בממשלות ישראל שזה קורה. לא יודע, אני מודאג. לא, אבל... רגע, יש פה את נציג. השר כץ צודק במשהו אחד. משבר הומניטרי בעזה, זאת גם הזדמנות למדינת ישראל אולי להצליח לייצר איזשהו... למה אתה אומר משבר הומניטרי? מאיפה אתה יודע? אני לא יודע. אבל אם יש משבר... אבל אם יש משבר... הצבא אומר, באים לישיבות ממשלה, אומרים להם משבר הומניטרי. ואני שהרבה פעמים הצבא משחרר שיש איום איראני דקה לפני שמאשרים את תקציב הביטחון לשנה הבאה. זה נכון, גם הם לא תמימים, אבל אני רוצה להאמין להם. משבר כזה הוא גם יכול להיות הזדמנות למדינת ישראל להתקרב חזרה לרצועת עזה. מכאן ועד המחשבה שנוכל להגיע לסיום. לא רצינו לברוח משם? לא, אבל להתקרב. אתם גירשתם אותם. לא להתקרב פיזית, אבל עם שכנים שלך. ואתה רוצה, אם להם יהיה רע, גם לך יהיה רע. זה תמיד כך. אבל מכאן, ועד לחשוב שאפשר לייצר שם אימייל איכותי, בלי שיש לך קשר פוליטי עם ההנהגה הפוליטית, זה חלומות באספמיה, זה לא יקרה לעולם. בינתיים כל פעם שניסים לתת להם דור, לא נהיה יותר רע. תגיד להם שהתקשרו להם, הם ניתקו את הקשר עם כולנו. אולי שיתנו לדודי אפל להקים את האי הזה. כן, אני מבקש. אבל חסר לנו סיבל קרס, סיסל. אבל אהבת אחרי את הבן של שרון. רק יש חלום. נגלוש על האינטרנט. אני הייתי חולם שישראל תהפוך לאי. תארתי, נתנתק מכל האזור. אז אנחנו לא חוקרים בגלל המדינים.